טוב, תודה רבה לדוקטור ישי ספיבק. אני שמענו שתי הרצאות. השתי הראשונות עסקו כמובן בניתוח ההיסטורי, ודוקטור ספיבק הכניס אותנו כבר לסוגיה יותר תיאולוגית, יותר מעניינת, ואני מקווה שעוד תהיה לנו עוד הזדמנות לשמוע אותך, פשוט בגלל לחץ הזמן. אז בואו ניקח כמה שאלות, בבקשה, שאלות קצרות. אני יודע שגם אתה רצית, אבל קוראים לך באלי. אני לא יכול לתת לך את כל הנאום הזה שכתבת, אלא תנסח את זה במשפט אחד או שניים, בעיקר כשאלה. נפתח בגברת אסתר שקלים, המשוררת. בקור רם, תעמדי אולי. בין המזרחים. זה בצד, ואני אאסוף את השאלות. זה אולי יותר, אני חושב, דוקטור מלכה כץ בתקופה הזאת. כן, בבקשה, פרופסור ירון הראל. אסתר קצת הקדימה אותי, אבל מפתחת את יתר שלך. אני המזרחניקים במרכאות, המזרחים בלי מרכאות. המזרחים גם היה צריך להיות במרכאות, כי זה באמת כינוי שמוצא על ידי הספרדים. בכלל, ובסופו כדי להבדיל, לבדל את עצמם, ואם כל מי שיראה סידור שנקרא של הספרדים, בנוסח הספרדים, לבדו את המזרח. זה לא האשכנזים מפקדים את המזרחים, אלא הספרדים לכם. שאלתם, הספרדים בסופו של דבר נפלו באותה... אבל אני רציתי לגבי הרב קוק. אחת הבעיות הגדולות של הדור שלנו היא, זה למאמר הדור, זה שבעצם טיפוח תורתו של הרב קוק מחקה בעצם את כל כמעט הרבנים בעלי השתפות הקשורות עד כדי הפיכתו של הרב קוק לסוג של זכר צדיק לברכה, מדור מקום מונח, אבל לסוג של צדיק משולל תאוריות, חף מתאוריות, וזו בעיה גדולה מאוד. אני אומר את הדברים האלה ביחס להרצאה האחרונה ששמענו. במחקר שנכתב לאחרונה, ואני מקווה שיתפרסם על ידי דוקטור דוד אשכנזי שיושב כאן, אבל הוא צנוע ולא מדבר, אז אני אדבר בשמו. בעצם הרב קוק התאכזב מאוד מתוצאות הבחירות לרבנות הראשית. השאיפה שלו הייתה בעצם להיבחר כרב יחיד. ובעצם משעה שנבחרו שני רבנים ראשיים, מקובל לומר שהרב קוק הוא מייסדה של הרבנות הראשית, בעצם הוא מהרסה של הרבנות הראשית, ומיד לאחר הבחירות, בעצם הרב קוק לא פעל יותר במסגרת הרבנות הראשית, אלא במסגרת נפרדת שלא ערבה כמעט את הצד הספרדי בכל ההתנהלות. נקודה נוספת לגבי הדברים שלך, אחד הנושאים השנויים ביותר במחלוקת היה בין הרב קוק לבין שאר הרבנים הספרדים, צורת ההיגוי של התפילה. והרב קוק עמד על כך. להמשיך את צורת ההיגוי הספרדית. האשכנזית, סליחה. ותשובות הרבנים הספרדים, ביניהם הרב שבתאי בוחבוט רבה של בירות, שאני מתאר לעצמי שאף אחד פה לא שמע את שמו בעולם, למרות שהיה גאון עולם, רב משכיל ותורני מן המעלה הראשונה, וגם תמך בציונות הדתית, נכון? הוא מזכירה לי כאן מלכה. הפך את משנתו של הרב קוק, אני לא רוצה לומר לכוכב ותלולה, אבל באמת הוכיח שכל הגישה הזאת היא גישה שבעצם מתנכרת
לרצון הזה באמת להגיע כאן לחברה של מאוחדת, בלי אומנם לוותר על היופי שכל צד מביא, אבל כן. ולמרבה המזל, גם נאמני, אני מסיים, גם נאמני הצעירות הדתית, תלמידיו המובהקים של הרב קוק, לא שמרו לו ולא מתפללים בהעברה האשכנזית. אני מבקש שכל אחד יקצר, אל תקרא את כל העם. אני מבטיח... לא משלם, באמת. לא, ממש, אני אהיה... אני רוצה דקה וחצי על השעון, עיקר זמני. אני מבטיח. המזרח היא קלטה ודאגה ליהודי המזרח בטרם עלייה ובעלייה. דאגת אמת ואינטרסנטית אלקטורלית. משנות ה-70 והלאה הייתה הבנה וירטואלית. לנתק את הקטר הציוני הדתי, דתי ההישגי, מהקרון המזרחי המעכב. הבנה זו נבעה מהצורך ליצור אלטרנטיבה מנהיגותית, אקדמית, צהלית, ללבן החילוני ששלט אז בכל. מתרגש קצת? על בסיס אוריינטציה זו הוקמו מכינות של חטיבות הביניים שהתבססו על רב גבוה של ציונים, שכר לימוד גבוה, רמת דתיות גבוהה. מאליו, 95% מהילדים המזרחיים לא עמדו בהם לאורך כל המסלול המתיש. הדורות שקדמו על בסיס בוגרי המכינות הללו הקימו להם ערי מבצר בגבעת שמואל וכפר גנים מאלף עד זל. את כל נושא הקרונות שהזיבה המפד"ל לקטה אחרי הש"ס כמלקטת שיבולים נובלים. זו ש"ס שבמחיר הכרת הממשלה באל המעיין תמכה בהימנעות באוסלו. זה אוסלו שהעמיד בטט והעמיד בטף עלינו אלפי הרוגים וגירושים, חומר למחשבה. דוקטור אבי פיקר, דיברת על שני מודלים מאוד כלליים, הפירמידה והסירה. האם מי שהוביל שני מודלים זה היו אנשים שונים, או שאותם אנשים, בעיני אנשים אחרים, ברוך דובדבני זה, בעיני המזרחים הספרדים, ברוך דובדבני היה אישיות, האם הוא ייצג קו, או שאותו בן אדם אמר דברים אחרים בתקופות שונות? זה מעניין, היינו פה באחד הכנסים על יהודי לוב, כן, אז בדיוק דיברו על ברוך דובדבני ויצחק רפאל, שחשבו, הציגו אותו כדמות של המשיח. אז זה דמויות או תקופות? טוב, אני אעביר את רשות הדיבור. אבי, אתה פותח ראשון, מרקה? תודה אדוני על השאלה. אני חושב שתשובה כמובן היא חד משמעית גם וגם. כלומר, לפעמים אנחנו רואים שזה אותו אדם, יש לנו את העמדות המנוכרות והעמדות המשלבות. אני יכול למשל לחשוב על דוד בן גוריון כדוגמה למישהו שאפשר לראות את זה גם וגם. אנחנו בתוך הפנים הדתית, אז יצחק רפאל בוודאי בספר זיכרונותיו מציג את עצמו כדוברם של יהודי צפון אפריקה. בפרוטוקולים, כשהוא לא חשב מה ההיסטוריה תחשוב עליו 40 שנה מאוחר יותר, המציאות קצת יותר מורכבת. זה קצת ככה לעשות גוגל מהיר בראש שלי על כל מיני התבטאויות של דובדבני, לא קופץ לי כל מיני דברים, אבל בגדול אני חושב שזו גישת הבסיס. כלומר, ההתנשאות על המזרחים היא לא רק נחלתם של אשכנזים, גם נחלתם של מזרחים. זה כל כך עמוק, כן, כשמי שאומר שלוחים, הוא בעצם אומר פרנקים. הוא בעצם כמו יקה שאומר אוסט-יודן. כל אחד תמיד צריך מישהו אחר לדרוך עליו. אתם יודעים שהגרוזינים באו לארץ, המרוקאים נפלו לקונצרטים,
כל אחד צריך תמיד לדרוך על מישהו כדי להפוך את עצמו ליותר גבוה. ומהבחינה הזאת, אני חושב שזה איזשהו משהו שאי אפשר כך להתעלם ממנו. יש אנשים שמשלבים ומסתייקים באותו זמן, וצריך לפעמים עם פינצטה למצוא 200 פה ו-200 שם. זה בעצם מתחבר קצת לשאלה של סטר, באיזה מידה היו הבדלים בין יחס לספרדים ויחס לעדות אחרות. אז אני חושבת שזה גם כן מורכב, בגלל שהשאלה על איזה פרמטר בנו את היחס. אם למשל רצו לדבר באמת על דתיות מאוד שורשית, אז הרבה פעמים היחס המועדף היה לתימנים, בגלל שהם מאוד מאוד שומרים את הדת ובאמת אין להם תופעות של מסורתיות וכו'. ודווקא הספרדים שהיו יותר מודרניים, מצד שני, הם גם מבחינה דתית הרבה פעמים היו בתוכן או בעדות מטורקיה ומסלוניקי ומסוריה, הגיעו אנשים שהיו מצד אחד יותר משכילים, יותר קרובים. אני ראיתי את זה למשל באחד הקיבוצים ביבנה שהיה צריך לקלוט קבוצה מסוריה, שהיא משכילה יותר, או קבוצות מטורקיה, ומצד שני, מבחינה דתית, מה עושים עם אנשים שהם יותר מסורתיים. מצד אחד, הלמדנות הגדולה של הרבנים הספרדים המובילים מאוד מאוד יצרה קשרים מאוד עמוקים, לפחות בהנהגת המזרחי, לבין הקדושים הללו, גם המנהיגים של הפועל המזרחי, שזו תנועת פועלים, כשבודקים את הביוגרפיה שלהם, הם אנשים משכילים, הרב משורר הולך לכיוון של רבנות. ניסים קאג'ר הוא אדם מאוד משכיל, הוא עיתונאי, הוא דובר המון שפות, הוא מילא כל מיני תפקודים עלומים, הזויים, שנויים מחלוקת, אבל איש מאוד מאוד משכיל, הוא לא פועל כשהוא הולך כל יום לעבודת יומו הקשה. אוקיי, זאת אומרת, ומצד שני, יש לנו עדות אחרות שהן, עוד פעם, בצדדים מסוימים מקבלים אותן, יש פה הרבה פרדוקסים. עכשיו, כשהעדה הספרדית מובילה, היא בעצמה מובילה, למשל, התימנים לא נכללו בהגדרה של מי יכול להיות רב ראשי ספרדים. רק בשנת 1970, נדמה לי, מוציאים סופית חוק שבבחירות לרב הראשי הספרדי יכולים להגיש את עצמם גם תימנים. וזה הספרדים הכניסו כשבנו את חוקת הרבנות הראשית, והיה צריך להגדיר מי מוגדר רב ספרדי. התימנים לא נכללים בסיפור, לדוגמה. קודם כל תודה על ההערה, אני אשמח גם כמובן לקרוא את המחקר שהתפרסם, אבל זה לא חדש, זאת אומרת, כמו שקצת חצי הספרתי להצליל, הרב קוק לא רק מנושא של העולם של היחד בין משכנתים וספרדים, בכלל הרב מקרי בחזון הכל של הרב קוק בכמה וכמה נושאים, הוא תמיד הולך על קו שחוזר על עצמו. מצד אחד יש חזון מאוד מפליג, מאוד רדיקלי, הרבה מעבר לפשוט הרבנים של פרוטון מבחינת החזון. מצד שני, ההתנהגות שלו היא מאוד שמרנית. זאת אומרת, ההדרכה למעשה, וזה קורה גם עם הרבנות הראשית, וקורה גם על החזון לגבי מפלגת דגל ירושלים, ועוד בהרבה נושאים. מספיק אפילו לראות בפועל את התוכנית של איכשהו רצה שהישיבה תראה, ישיבה מרכז הרב, תוכנית שכתובה בעיקרות. בתוכנית שכתובה ביומנים של הנזיר, הרב דוד הכהן, ואיך נראתה בפועל, כן? זאת אומרת, אי אפשר בכלל להאמין ההבדלים שיש בין איך שעומדים היום וגם לפני 80 שנה, 70 שנה, תורה בישיבת מרכז הרב, לבין התוכנית המקורית של הרב קוק והרב דוד הכהן הנזיר. אז זה לא חדש. זאת אומרת, זו תרופה ידועה שצריכה באמת אולי פעם אחת לסדר אותה בצורה מסודרת לגבי היחס, מה שנקרא, בין חזון לבין הדרכה מעשית. זה דבר אחד. דבר שני, אני באמת אתייחס אולי, אם אנחנו כבר מדברים על הנושא הזה של העולם של הישיבות,
אז זה באמת גם בשאלה מאוד פתוחה, אין לי תשובה חדה, וזה יותר באמת קריאת כיוון. אני חושב שאפשר להתייחס לזה אולי בשלושה, שניים, שלושה אופנים. אחד, נגיד זה ממש בקצרה. הרב קוק הוא אדם, הוא הוגה מאוד עשיר, ואנחנו מוצאים הרבה נושאים, למשל נושא יחס אל הגוף, נושא האסתטיקה, נושא, וגם נושא למשל של היחס בין מזרחים לאשכנזים, שהרב קוק הציב, באמת איזשהו חזון, יש שם כיוונים מאוד מאוד משמעותיים, וכמעט לא עסקו בהרבה נושאים אחרים, ולא רק בנושא של האשכנזים וספרדים. אז זה באופן כללי עוד דבר שאפשר לדלות וללמוד בתוך כתבי הרב קוק, ורק, כמו ששמתם לב, רק מכותרת המאמר לשני בתי ישראל, דרך אגב, זה לא ב-1920, לא ב-1920, כבר ב-1913, מכתבים סביב בנושא השחיטה, הוא מדבר על שני בתי ישראל, הוא חוזר על זה. ולא סתם הוא חוזר על זה, כי לדעתי הוא רומז פה על מה ש... על עד בן דוד בא עד שהתבטלו שני בתי ישראל. אז רק מזה רואים שאפשר באמת להעמיק בהרבה מקומות שעדיין לא עמיקו מהם. באופן יותר נקודתי, אני חושב שסיבה ראשונה, שהשאלה הדתית באמת איפשהו התשתשה, זה שבאמת ישיבת מרכז הרב הייתה ישיבה חדשה. היא לא הייתה ישיבה משורשים שהגיעה מאירופה. לא היה בישיבה הזאת איזושהי המשכיות של מסורת של יהודי ג'רבה, או מרוקו, או טונס, או ליטא וכדומה. כן? זאת אומרת, ישיבה שצרכה עם מטרות חדשות. כן, לא, לא. מלכה צודקת, היא הייתה אשכנזית, כי אני אומר, זה הפרדוקס, אבל אני אומר, קודם רוצה להבין איך הפרדוקס הזה נוצר או איך הוא התשתש, כן? אז קודם כל זאת ישיבה שקמה להחיות את הקודש בישראל וכו' וכו', כן? והיא כאילו לא באה עם המטען של הגלות ועם הצורך להמשיך את מה שהיה במסורת אבותינו וכו', ואז כאילו לכאורה השאלה האשכנזית צריכה להיות רלוונטית לעולם הישיבתי. זו סיבה ראשונה, של הישיבות, של ישיבת מרכז הרב. ושנייה, וסיבה שנייה כמובן, שחוזרת כמו גם בדברים אחרים, שהאידיאולוגיה הציונית דתית בסופו של דבר עוסקת בנושאים חדשים, שבנושאים אפשר לקרוא להם על הדתיים, ארץ ישראל, אמונה בתפירה, לכאורה על הדתיים, שסוחפת אחריה באידיאולוגיה גם אשכנזים וגם ספרדים, וכאילו היא מדלגת בכלל על השאלה הזאת. אז שני הכוחות האלה, כן, גם העובדה שהמרכז הרב מגיע בלי מסורת אבות לשומר מצד אחד, ומצד שני מציגה אידיאולוגיה שהיא בפור אידיאולוגיה שהיא לא מתעסקת בנושאים ששייכים לספרדים ואשכנזים, זה יצר איזשהו מומנטום שמאוד טשטש את השאלה הדתית בעולם הישיבות שצמח מתוך מרכז הרב, למרות שבאמת, במחאה פרדוקסלית, בסופו של דבר, הלכה למעשה, הרבנים היו אשכנזים, נוסח התפילה היה אשכנזי, ולמעשה כך הלך להתפתח כל עולם הישיבות התיכוניות, הרב נריה התחיל, הוא היה תלמיד של הרב קוק וכו', אומרת, בסוף למעשה, יש חזון מאוד גדול, בפועל, כולם אשכנזים, ומתנהגים בצורה נקרא לזה אשכנזים. אז זה, ושוב, בגלל האידיאולוגיה הציונית, ובגלל שהם מסורת אבות, לכאורה זה מטשטש את הפרדוקס הזה, אבל הפרדוקס הזה קיים בגדול. טוב, תודה רבה. אני רוצה להודות בשם כולנו, למה הציונית. ולדוקטור מלכה כץ ולדוקטור ישי ספיבה. שלכם לי הרבה דברים. אני מבקש שיהיה ב-12:30 בדיוק לאחר הפסקת קפה.